מגיע האוטו, בוא נזוז. לא זז, שפעם אחת הם יזוזו, מה? השתגעת? הוא ייבהל ויעשה תאונה. יש ביטוח. ביטוח, ביטוח, אתה יודע איזה סיבור זה יכול להיות עם כל הבירוקרטיה והנהירת וה... מה זה? פקסימיליה. יני נוח, אבאלה, בשביל זה יש ביטוח ישיר אם יסדרו לו את זה טיק טק. לא זז. ואם הם לא בביטוח ישיר? למה לעשות סיפור מביטוח? מתקשרים, מצטרפים ונהנים מחודש מתנה ברכישת ביטוח מקיף לרכב. התארתי לו, נהג חדש. רכישה לחמש ביטוח ישיר.